שלום. שב, דקה אני איתך. כן, מה הבעיה? אני שמן. ואתה רוצה להיות עוד יותר שמן? לא, רזה. אה, אוקיי. טוב, תשתה את זה ולך לשירותים. נו, עכשיו אתה רזה? לא. אבל אתה לא צמא. מה? עוצם עיניים. דוקטור, מה זה השטויות האלה? אני רוצה לרזות. ככה? יופי. עכשיו חולם איך זה להיות רזה. כן. אתה רץ בשדות. שדות. רואה סוף סוף בולבול שלך. שלום. ואז הפרדי קרוגר בא בחלום והורג אותך. מפחיד, נכון? אני הולך לרדוף אחרי אחות. אני בסך הכל רוצה להיות רזה. תקשיב, זה לא משנה איך אתה נראה מבחוץ. העיקר זה מי שאתה מבפנים. באמת? זה מה שהיה כתוב במסטיק בזוקה, תשאל אותם.